היי חברים, מה שלומכם? כאן עמית אופיר, הבעלים של מינוף עסקי, ואני נמצא בארצות הברית. עדיין מסתובב כאן בנסיעת השקעות, נסיעה בעצם של מחקר כדי להבין איזה השקעות אלטרנטיביות יש בתחום הנדלן ותחומים נוספים שיכולים לייצר הכנסה פסיבית, הכנסה נוספת, מקור הכנסה בעצם שיכול לשפר את האיכות חיים שלכם. ואנחנו כרגע נמצאים באיזשהו פרויקט ריזורט כזה של קרוונים, שיחה שעשינו עם הבעלים שנמצא שם בקבוצה הזאת שאתם רואים פה, שפשוט שיתף אותנו במידע ובפרטים לגבי המחירים והסחירויות והתפוסה של המקום שבעצם אותו הוא מנהל. אתם יכולים לראות שיש שם קרוונים שבעצם יושבים ונחים, שמיועדים למטיילים. יש כאן מרכז קבלה, ומעל המרכז קבלה למעלה אתם יכולים לראות שיש שם עוד חניות, אולי אתם יכולים לראות את זה כאן, עוד חניות לקרוונים שמשקיפים על הנוף טיפה יותר מגבוה. והסכומים שגובים על חניה, בואו נראה לכם מה זה אומר חניה. יכולים לראות שבעצם כל קרוון יש לו שטח שנמצא כמו סלוט כזה, שנמצא בעצם, שהוא מיועד לחניה של הקרוון. אתם יכולים לראות כאן, נגיד, כאן בדיוק, רגע, הנה פה. אז כאן בעצם חונה הקרוון ויש לו את השטח שלו, עם כל האביזרים שהוא צריך, התשתיות חשמל ואינטרנט וכל מיני דברים מהסוג הזה. וזה בעצם נמכר, כזה סלוט נמכר ב-$180,000 לקרוון, בעצם למישהו שרוצה להיות הבעלים של הנכס הקטן הזה. ובעצם התפוסה של המקום היא זו שמייצרת את הסחירות, כמו Airbnb, שפחות או יותר עומדת על משהו כמו ממוצע של 50% שנתי למקום כזה. יש תקופות במהלך השנה שהן תקופות יותר עמוסות ותקופות יותר רגועות. עכשיו אנחנו נמצאים בחורף, אבל עוד כמה שעות שירד כאן החושך, ירד הערב, אז יגיעו יותר ויותר קרוונים שמסתובבים עכשיו בחוץ ומטיילים, ובעצם מגיעים לכאן כדי להחנות בערב. ויש כאן פשוט הכנסה פסיבית מהסחירויות שהם משלמים, ואפשר פשוט לרכוש סלוט כזה וליהנות ממחיר בעצם הסחירות בכל פעם שמגיע לכאן קרוון וסוחר את המקום. אז הרעיון שלנו, הפרויקט שאנחנו נמצאים בו, דומה מאוד לפרויקט הזה, לריזורט הזה, במקום אחר בארצות הברית. אנחנו פשוט נוסעים כרגע בדרכים כדי לראות ולחוות ולדבר ולתחקר אנשים שעוסקים בתחום הזה. ואנחנו פשוט מבינים את הפוטנציאל הגדול שיש בענף. שוב, ענף מאוד חדש לנו, לא בדיוק מכירים אותו עד הסוף, אבל באנו כדי לשאול ולחוות. אז אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. בינתיים, מבחינתי הרעיון הוא שתיקחו מזה השראה, תיקחו בעצם את הידע הראשוני, שיפתח לכם את הראש. יש כל כך הרבה מודלים שמאפשרים לנו לייצר הכנסה פסיבית ומקורות הכנסה נוספים, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים כאן עם קבוצת המשקיעים ש... בעצם נמצאת ביחד איתנו במסע הזה. להתראות בינתיים.